הסיכוי שלו להבין ש, שהמקום ההוא והמקום ההוא נמצאים באותו מקום הוא קלוש לגמרי. כאילו, הוא יכול להבין, אבל הוא צריך להתקדם אלף שנות אור כדי להבין את זה. אבל ככל שהאדם חווה על יותר דברים שזה לא משנה, שזה לא משנה בכלל, מה זה משנה? הרי זה צריך לבוא מתוכך, זה לא משנה, זה לא משנה אם אומרים עליי, זה בטוחי, לא משנה מה קורה, זה בטוחי, לא משנה. ככל שאתה חווה יותר את הלא משנה, מה זה לא משנה? פירושו את האחדות, שזה לא שניים, זה לא בחוץ, זה לא נפרד בחוץ, זה בטוחי. אז בסופו של דבר, אתה חווה גם את הלא משנה של הטוב והרע. אתה חווה את הלא משנה של המקום, אתה חווה את הלא משנה של הזמן. מה זה נוסטלגיה נגיד? שאתה מפנטז על משהו שהיה בעבר, למה? כי אתה חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. כי אתה מסכן, כי אתה באמת חושב שפעם היה יותר טוב מהיום. אבל אם היית בחוויה של הלא משנה, זה החיים הכי יפים בעולם. לכאורה זה חיים משעממים. אם לא שום דבר לא משנה לך, זה משעמם. אז קודם כל, בלא משנה גם לא משנה שמשעמם לך. ככה שבה זה פתוח לא. אבל העניין הוא ששני הדברים קיימים בו זמנית. זאת אומרת, זה גם קיים העולם, וכן דברים משנים ולא משנים, אבל גם קיים הלא משנה. עכשיו, שתי הפרספקטיבות קיימות בו זמנית בכל הרבדים. יש לנו אין מקום ויש מקום. יש לנו, אני רוצה לחיות ובו זמן, ואני רוצה לחיות גם רק בצורה כזאת וכזאת, מוגדרת, ובו זמנית גם כן זה לא משנה שום דבר. שניהם קיימים בו זמנית, ואז אתה חווה את זה כמו משחק, או כמו חלום צלול, או כמו... למה? כי מה זה משחק? אני מצד אחד רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה. בו זמנית שניהם. קודם כל, בוא, מה הובן לגבי העניין הזה? תברו איתי. אני חושבת שאני בזמן האחרון בחיים שלי, האישיים, אני חיה ככה, ויותר טוב לי. כאילו, זה לא כל משנה כל מיני דברים. זה לא משנה לי. ואני מרגישה את זה שזה לא משנה לי. למשל, לקנות דירה, איפה לקנות דירה, זה לא ככה משנה, זה פה, שם, זה לא דבר. למה זה לא משנה? כי טוב לך ממקום אחר. זה אותו דבר. כי זה לא תלויה בזה. מה? כי את לא תלויה בזה, זה כמו באיזה שקל לשלם, בשקל הזה או בשקל הזה. כאילו שהאושר לא תלוי בזה. האושר שלך, השמחה שלך, מה שאתה חווה, הוא לא תלוי בזה שאם אתה יירק את זה או את זה. אבל הגדרת את זה מאוד יפה, החוצות הייתה מאוד מעניינת. זה נכון לכל רובד. אתמול מישהו התייעץ איתי, יש לה התלבטות רצינית. אם עכשיו צריך לטוס לעבוד בחול, או להישאר פה בארץ לעבוד פה, והוא בלחץ רציני, מה לעשות, לעבוד שם או פה. ואז הסברתי לו שהכל אחד, ושזה לא משנה וזה וזה. זאת אומרת לי, טוב, אז לפי מה אני אחליט עכשיו? אין בעיה, זה אחד, אבל לפי מה אני אחליט עכשיו אם נטוס לחול? כן, אבל לפי מה? אז קודם כל, מצד האמת, זרוק קובייה, תסן דנדינו ותבחר, זה לא משנה. אבל יש פה עניין אחר, אמרתי לו, תקשיב, אם היה ברור לך שאתה רוצה, אמרתי לו, אתה רוצה? תראו, כששום דבר לא משנה באמת, השיקול היחיד זה מה שאתה רוצה. כשהכל טוב באותו מידה, הדבר היחיד שמעניין אותך זה מה אתה רוצה. הבורא מצידו, השיקול היחיד, מערכת, הכוח היחיד שמופעל עליו זה הרצון העצמי שלו. הכוח הראשון, אין שום כוח שמופעל עליו, כי הוא יוצר את הסיבות. הדבר היחיד שמפעיל אותו זה הרצון שלו. אתה רוצה, אתה עושה, אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אין שום חוק אחר. עכשיו, אמרתי לו, אם אתה רוצה טיסה, אם, לא, היה פה, יש משהו שצריך להתבונן. אם היה ברור לו שהוא רוצה לטוס, לא היה שאלה. אם היה ברור לו שהוא רוצה להישאר, לא הייתה שאלה. השאלה שלו כשהוא לא יודע, זאת אומרת, האדם לא יודע איך להכיל בתוכו את ההתלבטות. אם אתה בטוח שאתה צריך להישאר בזוגיות הזאת, אין לך שאלה. אם אתה בטוח שאתה צריך לעזוב או להתפטר, אין לך שאלה. השאלה היא כשאתה לא יודע אם נשאר או לא. שם אתה על הגחלים, שם אתה כאילו ממש מרגיש שמשפדים אותך. כי אתה מפה ומשם, וכן, ולא. אני יודע ששתיהם דוברים באותו מידה. עכשיו, נכון, עכשיו, אבל עדיין אתה צריך להחליט. אבל אז זה לא מלחיץ אותך שאתה לא יודע. זאת אומרת, אמרתי לו, ואם אתה לא יודע אם לטוס או לא לטוס, תן לזמן לעשות את שלו. אם אתה לא יודע, אז למה לך לטוס? בסדר, אם תקבל לך את הלטוס לטוס, לא רוצה לטוס, אל תטוס. אבל יותר חשוב מאשר לטוס או לא לטוס, זה שתבין שזה לא משנה. כשבן אדם מבקש, בן אדם גוסס, מבקש תרופה, אנחנו מצילים אותו, בוא ניתן לו תרופה. אבל זה לא ההצלה האמיתית, יותר מאשר חשוב שהוא ייקח תרופה ויחיה, יותר מזה חשוב שיבין שזה לא משנה אם הוא חייב את זה, הרבה יותר חשוב מאשר אם הוא יחיה או ימות. יחיה או ימות זה לא משנה, בכל מקרה 20 שנה מהיום הוא מת בכל מקרה, זה לא משנה, בין כך ובין כך בסוף הוא צריך למות. בסדר, הוא בכל מקרה יעזוב באמצע פרויקטים, זה לא שטוב, אז הוא יצליח עוד 10 פרויקטים לעשות, אז הוא ימות, אז יהיה פרויקטים אחרים שהוא יעשה, זה לא קריטי כל כך. השאלה, האם הוא הבין שזה לא משנה,